פסטיבל זאת חגיגה, פירוש המילה היא חגיגה, וזאת צריכה להיות חגיגה של קולנוע לצעירים, לילדים, להורים, למבוגרים שמלווים ילדים. הבחירה של הסרטים היא כזאת שבאמת מתוך כבוד לילדות ולנעורים, וחשוב להביא לילדים לא רק נינג'ה וסרטים בדיוניים אלא סרטים שילד יכול להזדהות עם מה שקורה על המסך, אפילו אם זה מתרחש בסין או באיזה מקום אחר. וזאת הכוונה. I've seen your frown and it's like looking down the barrel of a gun and it goes off. And how come all these words? Oh, there's a very pleasant side to you. שלום, שלום, איפה אתה? ומה באתם לראות פה היום? ועל מה מסופר? על ילד! לפי דעתי היה מאוד מושקע ויפה ונהניתי. Day like today when you're all argumentative and you've got the face on. Now the money boom, oh I'm in trouble again, aren't I? I thought as much, cause you turned over there and pulling that silent disappointment. זה ילדים? למה חשוב שילדים הם בני אדם, לא? יאללה, השנה בקולנוע ראית כמה סרטים לילדים יש? סרטי ילדים, מישהו לרוץ איתו דרך מלא סרטי ילדים. גיבורים קטנים. יש המון סרטי ילדים, ומצליחים. אז למה לא לעשות כמה שיותר? Argumentative and you've got the face on and yeah I'm sorry I was late but I missed the train and then שדרכו עוברים כל האירועים, אז העדשה הזאת שמסתכלת עליי שהמציאות לא מתרחשת אם זה לא מופיע דרך המסך הזה, ולכן כל אחד יכול תמיד לנסח את הצורה שהוא רוצה ולהיות צמוד לאמת שלו.